בואו נברך בחג האילנות על נטיעות חדשות, על רוח ציונית, פתוחה, צנועה ושוויונית. השיח היהודי הוא הרבה יותר רחב ופלורליסטי ממה שנהוג לחשוב. ולכן אני, יחד עם העץ הזה, מברכת גם את הישיבה החילונית ומקווה שהיא תעלה ותפרח ותניב פירות כרימון ותרבה ידע וחוכמה ותהפוך למוקד של עניין לאנשים צעירים שהיהדות שלהם חשובה להם. אז תודה ובהצלחה. הבניין הזה יודע כמעט כל יום ימים צפופים ושוקקים. נדמה לי שאף פעם לא היו פה כל כך הרבה אנשים ביחד, אבל עדיין התחושה היא מאוד מאוד אינטימית, כי באמת כל מי שנמצא כאן שותף למסע הארוך שבו אנחנו צועדים. כך גם אוזננו שוב אינה ערלה לנשמת המהילן של שיחות חברותה כאן על מרפסת הישיבה, בתוך בליל שפות זרות המתמרות מן הרחוב. משל חיינו בבבל הישראלית, דגם תשס"ז. יש יהדות חילונית, שאנחנו, נדמה לי שיושבים כאן בחדר הם יהודים חילוניים, ושלנו יש נתח וחלק ונחלה ביהדות כמו לכל יהודי אחר. אני יכולה לומר לכם שאנחנו בכל מה שאנחנו עושים היום במשרד החינוך, מדגישים את החשיבות הרבה שיש לשיח החילוני היהודי. היא יהדות פלורליסטית. היא יהדות פתוחה, היא יהדות קשובה ויהדות משתנה. התחלנו לדבר על זה בחדרים של בינה ברמת אפעל, ולא האמנתי שזה יקרה, והנה זה קורה. תודה. ברוכה עד כוס היין הלבן. רבי שמעון אומר, המהלך בדרך ושונה, הוא מפסיק ממשנתו ואומר, מנעי אילן זה ומנעי ניר זה, מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. ואני אומר, עם כל הצניעות, ניתן להגיד שהמבנה הזה, אותו אנחנו הולכים בצורה רשמית היום, הוא עץ התאנים שלנו, שבפירותיו אנו הוגים יומם וליל. אנחנו, קבוצת יקוק, בחרנו ליהנות מפרי העץ הזה 3.5 ימים בשבוע. אנחנו בישיבה בחרנו בדרכו של הלל, באים בלי הרבה רקע מוקדם, אבל עם הרבה רצון לדעת וללמוד. מי שמסתכל עלינו מהצד יכול לראות חבורה של צעירים מתפלפלים בסוגיות תלמודיות, שוברים את השיניים בארמית, אבל בשבילנו זה יותר מזה. הלימוד בשבילנו הוא לקיחת צד במלחמת התרבות שמתרחשת לה אט-אט ברחבי המדינה. המערכה התחילה לא מזמן, אבל יש לה מטרה ברורה, להחזיר את התורה לכל עם ישראל ולעצב את דמותה התרבותית של החברה. חברה עשירה, פתוחה ומגוונת, שמול עיניה רואה לפני ואחרי הכל אנשים. אנשים על צבעם, כישרונותיהם ואמונותיהם השונות. יודעים הם שמהפכה הם עושים במסורת ישראל.